שאלה לגבי מינון. מינון זה דבר מאוד חשוב. אם אנחנו מדברים על פטריות בכלליותם, פטריות מרפא, שיש אותם הרבה, אז לא משנה כמה תיקח אותם, כמה שתיקח יותר, יותר טוב, מקסימום מתקרב לשירותים. הם לא גורמים לשינוי תודעה, אבל אמנית היא פטריה מיוחדת, פטריה שמנית, פטריה מיסטית, שאפילו יש דעה שאומרת שפולחן הראשון שהיה, שאנשים גילו שיש משהו נסתר, שיש אלוה, שיש רוחות ושדים וכל אלו, דברים נסתרים שאנחנו לא רואים, שגילו את זה פעם ראשונה בזכות פטריות. תיאוריה של טרנס מקנה על קוף המסטול. אז מאוד חשוב מינון באמנית, כן. התגלה בסקרים, אז כבר אנחנו לא כל כך ראפרים, יש מאחרינו סקרים שגילו על ידי תישול של יותר מ-3,000 איש, או 4, שנסע על ידי סבתא משה, גברת בבא משה מאמריקה, כן, שהיא בעצם אמא של מיקרודוזינג. אז התגלה שמינון הכי מצוי הוא גרם אחד ביום, בבוקר לבית אמריקה. זה בקצרה. יש לי הרבה וידאו שהשתדלתי להסביר מה זה המינון הנכון, איך מוצאים את הנקודה הנכונה הזאת. כי יש אנשים עם רגישות יתר שהם צריכים הרבה פחות מגרם אחד. יש אותם מעט מאוד, אבל יש. וצריך בכל מקרה ספציפי לבטל את האפשרות לאיזשהו אוברדוז. ויש אנשים בכלל לא רגישים, יש אנשים כאלו שהם לא מרגישים, לא רגישים לאמניתה בכלל, והרוב הוא באמצע. אבל עדיין צריך לרחש, למצוא, למשמש ככה בחושך. איפה המינון הנכון? אף אחד לא יודע להגיד לך, ואתה לא אמור להסתכל על אחרים מה המינון שלהם. המינון שלך הוא בלעדי לך, אקסקלוזיבי. איך מגיעים למינון הנכון? לפי הרגשה, אבל אם זה בערך אמור להיות בין 0.1 גרם עד מקסימום 3 גרם. 3 גרם זה גבול של מיקרודוזינג, שאחריו זה כבר מקרודוזינג. ואנחנו לא עוסקים בזה. אז בטווח של בין 0 ל-3 גרם, שם המינון שלך, ואמרתי 85% משתתפים בסקרים, הגדלה שהמינון שלהם זה גרם אחד, אז לפי הרוב, הכי סביר להניח שגם מינון שלך, שלך, הוא יהיה גרם אחד. אבל עדיין אנחנו מתחילים מ-0.3, ומומלץ לדבר איתי, לתייעץ איתי, איך זה מורגש, אני כבר, מתוך שני מילים, אני כבר מבין מה הכיוון. אז תתייעצו איתי בתוך כדי, אנחנו נגיע למינון הנכון. זה חשוב.